שלום לכולם וברוכים הבאים ללגו של צ'ימה. היום נראה לכם את לבל ואת החיה האגדית. קודם כל, כפי שאתם רואים, זה לבל מסדרת צ'ימה. יש לו פה מגן חרב שבניתי אותה, ויש לו כתר ועוד כמה דברים. עכשיו, אנחנו נתמקד באריה. האריה הזה, זאת החיית ההתקפה של לבל כמובן. היא חמודה כזאת, היה די קשה לבנות אותה. אי אפשר להזיז לו ככה את הרגליים. אפשר להזיז לו את הזנב, שאתם רואים. והחיה הזאת היא פשוט נחמדה כזאת. היא הייתה מאוד מאוד קלה לבנות אותה. יחסית זה היה קל לבנות את התצוגה, את הלשון, את האסתטיקה בה. בכל מקרה, לבל יכול להיות עליה, להתקיף עליה, הכל. אוקיי, אז יוטיוב זהו לבינתיים, אז יאללה ביי!